מי שיכולה בבקשה לשים את המצלמה, שנוכל לראות את הפנים היפות שלכם. אנחנו הולכות לדבר היום, קודם כל אנחנו נמצאות בתוכנית אירוח שנקראת להתעורר עם שרונה. זו כבר השיחה התשיעית שלנו, נכון? כן. מי סופרת? השיחה התשיעית שלנו. אנחנו נמשיך עד מחר, ומיום ראשון זה יצא, יהיה לנו איזשהו נועל אחר, אבל השיחות האלה ימשיכו כי הן ממש ממש כיפיות לי, אולי בפורמט קצת אחר, אני אעדכן בהמשך. היום אנחנו הולכות לעסוק בנושא של מחלה, של מחלות, ואם אתם יודעות, אם אתם שמות לב, אני בכל אחת מהמילים יש כבר את הפתרון שלה לצורך העניין, אם אנחנו מגדירים אותה כבעיה, אז בתוך המילה מחלה יש לנו גם החלמה. אני נשמעת מקוטעת עדיין, או שאתם שומעות אותי בסדר? בסדר. שומעות בסדר? כי מישהי אמרה לי שאני נשמעת. בסדר גמור. מעולה. טוב, אז מי ששומעת אותי מקוטעת, זה כנראה יש לכם איזושהי בעיה באינטרנט. תזוזו קצת. אנחנו לא עצים, אפשר לזוז, ואז לקבל קליטה יותר. טוב, אז בתוך מחלה יש גם את ההחלמה שלה, והרבה פעמים, בפרט שאנחנו נמצאים בתוך הקושי והכאב, אנחנו מרגישות שזה חלום לא מושג, שימו לב גם המילה חלום, חלם, חלום לא מושג, להיות בגוף בריא. ואם הייתם מדברים איתי לפני 5 שנים, הייתי אומרת לכם, אין דבר כזה, זה לא יכול לקרות. מאז שאני עוברת התהליכים של אקסס, אז אני יודעת שזה אפשרי. אני לא יכולה להגיד לכם שאני ב-100% pain free, אבל אני כן יכולה להגיד לכם שרף הכאב בחיי הוא כל כך כל כך מינורי, שמבחינתי הוא לא קיים, והוא בטל ב-60 ביחס לכל הזמנים האחרים שחייתי, ואני מדברת איתכם על 45 שנה. אז למי שמרגישה שאין לה תקווה ושהיא עשתה את הכל וזה עדיין קיים, הכאבים, המחלות, סימן שאתם נמצאות במדינת חלם. והחלם שאתם יוצרות זה כאן, בתוך הכלא של המחשבות שלכם. וכדי להתערר מהחלם הזה, אנחנו צריכות לעבור כל מיני תהליכים של בעצם להסכים לשחרר את היתרונות היחסיים השקריים שאנחנו חושבים שאנחנו מקבלים מהחולי. אז כמו שאתם יודעות, בשיחות האלה אני בונה לאט לאט גם את רמת התודעה שלכם, וגם מהמקום של הדעת שאין מה להתווכח עם זה יותר. זאת אומרת, גם איינשטיין אמר לפניי שהגדרת אי שפיות זה לעשות את אותו דבר ולחשוב שאנחנו, ולצפות שמשהו ישתנה. ואז אתם תגידו לי, אבל אני עושה המון דברים. אני עשיתי NLP וריקול הילינג ואקסס וכל מיני דברים. אבל אתם יודעות מה לא שיניתם? דבר אחד לא שיניתם. לא שיניתם את ההתייחסות שלכם אל הדבר הזה כאל בעיה. וברגע שאתם משתמשות אתם מתייחסות אל מה שקורה לכם בגוף כאל בעיה, אז באותו הרגע אתם בעצם ממשיכות לעשות את אותו דבר, כי אתם מנסות לפתור את הבעיה, אוקיי? אני רגע מעדכן את אנשים שכניסה לזום, איך נכנסים, אני מצטער. אז שנייה אחת, אנחנו היום קצת נעזור לאנשים שרצו להגיע לזום שלנו ולא מצליחים, אני רק אעזור כאן. אני נורא אשמח אם תוכלו לשים במי שתעזור לרונית אולי, רוזס, לשים בקבוצת המאקססים ובניצוצות רק את הלינק של הזום, ולהגיד, לכתוב שמה שלצערנו אין היום שידור בפייסבוק, אז מי שרוצה שיצטרפו אלינו לזום, בסדר? תודה רבה, וככה לא ישיח את דעתי. טוב, אז זאת אומרת שגם אם הלכתם במהלך כל החיים שלכם לכל מיני גישות, בדיוק כמוני, מה לא ניסיתי לפתור את הבעיה? הלכתי לכל שיטות, אני חושבת, הריפוי שאני פגשתי קודם, כל דבר עזר לי המון, אבל לא שחרר את הבעיה.
ורק עם הכלים של אקסס קלטתי בעצם שהסיבה שזה לא משתחרר זה כי אני עדיין מגדירה את זה בעיה. ועוד דבר קלטנו, גרי אמר את זה בקורס מדהים שנקרא The Gift, 7 ימים בקוסטה ריקה, בגלל שזה היה לפני 2, אז אני מקבלת כל יום תזכורת בפייסבוק מהסרטונים שהעליתי בקוסטה ריקה, שובר לי את הלב שאני לא יכולה להיות שם עכשיו. אז גרי אמר, אמר לנו שם, היינו 130 איש, והוא שאל מי מאיתנו מטפלים. אז כולנו הרמתו את הרוב, הרימו את האצבעות, כי כולנו מטפלים בצורה כזאת או אחרת. ואז הוא אמר, אוקיי, אז מה אם בזכות זה שבחרתם להיות מטפלים, אתם גם חלק מיוצרי הבעיות כדי שיהיה לכם במה לטפל. אוי אוי אוי. הייתם צריכים לראות אותנו שם, אוי, לא רוצים, לא מטפלים יותר, גמרנו. אז מה אם, אתם זוכרים שעשינו אתמול את התהליך יחד עם רוניטי, שהגענו לרובד מדהים, שבעצם יש לה התנגדות שיטפלו בה, אבל מצד שני, הקטע של המחלות, כאילו, היא לא מוכנה גם לטפל בעצמה. בקיצור, יש לנו המון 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 שטויות ובולשיט שנמצא במקום הזה, שלא מאפשר לנו לרפא את עצמנו. אז קצת תזכורת, אוקיי, לכולנו כאן. האם אתם מוכנות לקבל את זה שאתם עשויות, כל אחת מאיתנו, 100% אלוהים? כן או לא? כן. אין בכלל יותר ספק. כל אחת ואחת ואחד, מי שיקשיב לזה אחר כך, אנחנו כולנו עשויים עם 100% אלוהים. למי קשה עם הידיעה הזאת, אני אלוהים. לך, אינה. אנחנו קשה לי עם הידיעה, כי אנחנו חלק, אבל קשה לי שאנחנו כל האלוהים. לא אמרתי האלוהים, ואת לא חלק, אוקיי? מחר, שתהי בסדנה של לפגוש את האלה שבך, הדברים האלה יהיו הרבה יותר קלים, בסדר? איפה את? ברחתי לרגע, עינת. מחר בסדנה לפגוש את האלה שבך, הנושא הזה של האלוהות יהיה לך הרבה הרבה יותר קל. אני לא אמרת שאתה האלוהים הגדול, ואני גם לא אומרת שאנחנו חלק מאלוהים, אני אומרת, וזו גישה אחרת ושונה למציאות הזאת, אני אומרת ומניחה כאן כאקסיומה, את לא חייבת להקשיב איתי, להסכים איתי, שכולנו עשויים מ-100% אלוהים. יש הסכמה? כן או לא? כי אם אין הסכמה, אי אפשר להמשיך הלאה. אין. מי לא מסכימה לקבל, תרימו באצבע, את זה, מסכימה, את מסכימה. מורכבת בצלמו ובדמותו, את מורכבת מ-100% אלוהים. יפה. אז מי שלא מוכן לקבל את הגישה הזאת בעצם מוותר על כוחות הריפוי של עצמו. צריכה פשוט להיות מודעת, וזה בסדר. אני לא פה להכריח אותך לשנות נקודות מבט, עינת, אוקיי? אני פה לחשוף בפנייך אפשרויות אחרות להסתכל עלייך. לא, שאיך את מגדירה את ה-100% אלוהים שבנו, אמרת שזה לא האלוהים הגדול. את מורכבת מ-100% אלוהים, זה נורא פשוט. את, הגוף שלך, מורכב מ-100% של אלוהים. אני יודעת שזה קשה לקלוט את זה, אבל ביום שתהיו מוכנות לקבל שהאלוהות מדברת דרככם, ואין תו אחד בגוף שלך שהוא לא אלוהים, ביום שתהיו מוכנה לקבל את זה, כל החיים שלך משתנים. אבל את לא מגדירה לי את זה נכון. לא. אני מורכבת מ-100% אלוהים כי הוא הרכיב אותי. את מורכבת מ-100% אלוהים. כשאת אומרת, הוא הרכיב אותך, את מצמצמת את עצמך לדבר מאוד קטן. את מורכבת מכל מה שאלוהים מורכב, הגוף שלך עשוי מ-100% אלוהים. נקודה. בדמותו ובצלמו. מה זה בדמותו ובצלמו? את ב-100% הדמות שלו, את ב-100% צלמו. בסדר, הבנתי, אוקיי. יופי. אז עכשיו אפשר להמשיך הלאה, מחר תקלטי את זה יותר. בסדר?
זאת אומרת שביום שאנחנו נהיה מוכנות to claim and to own, לדרוש, כן, מעצמנו, ולהיות הבעלים, כן, של המאה אחוז הזה, אין מחלות בחיים שלכם. אני לא אומרת את זה סתם, אוקיי? אני אומרת כל מילה שלי, אתם כבר מכירות אותי מספיק זמן, כל מילה שלי, אני מודדת אותה, ואני משתמשת במילים שמעצימות אותנו, אוקיי? אז עכשיו, אני לא רוצה לספר את סיפור ההוגה שלי, כולכן כאן כבר מכירות את זה חוץ מעינת, מחר את תשמעי את זה בסדנה, אז את תתחברי לזה יותר, יהיה לך יותר קל לקלוט את זה. בקיצור, וכמובן מי שתשמח להתחבר אלינו מחר לסדנה לפגוש את האלה שבך, 9 בבוקר, 4 שעות איתי, מוזמנות באהבה להתחבר לאלוהות שיש בכל אחת מאיתנו. השלב א' הוא ממש להיות במקום הזה של מוכנות להסתכל עליי כעל דבר אלוהים חיים, להסתכל על עצמי כעל מורכבת מ-100% אלוהים, וזה אימון. אז מי שבאמת רוצה לחזק את החוויה הזאת של, בחיים שלה, אני נותנת לכם תרגיל מדהים שנולד עם מפת הדרכים שלי, מפת הדרכים מתמרן את המים שלך בידך, זה ממחר בבוקר, וגם עכשיו שאתם הולכות לישון, כולם מריבות את הידיים ועושות איתי, אני אלוהים, מה עוד אפשרי? אני לא אמרתי האלוהים, אני אמרתי, אני אלוהים, מה עוד אפשרי? תעשו את זה ביחד איתי. אני אלוהים, מה עוד אפשרי? אני אלוהים, מה עוד אפשרי? איזה חוויה זה נותן לכם בגוף? מי רוצה לשתף אותי? איך זה מרגיש להגיד, אני אלוהים, מה עוד אפשרי? מי רוצה לשתף? שמחה. כתוב פה שרון פשוט. זה הבן שלי. אוקיי, אורלי. מה את אמרת, אבל אני רוצה לדעת מה? תחצי על הכפתור הימני של העכבר, ואז יש... אמרתי שמחה, שמחה כלילות. שמחה וכלילות. עכשיו יש לי שאלה אליכם. השקעתם כסף בשביל לקבל את החוויה הזאת? הייתם צריכות לעבוד קשה בשביל לקבל את החוויה הזאת בגוף? לא, נכון? חוויה דבר, אבל היא זמנית. רגע, זמנית, כי את מאמינה שיש דבר כזה שנקרא זמני, בסדר? היא לא זמנית, אנחנו מתחילים, אם את עכשיו 30 יום ליליאן, גם את, תתחיל את היום שלך, ומצידי, כל רגע שיש לך נפילה אנרגטית, את עוצרת שנייה ואומרת, אני אלוהים, מה עוד אפשרי? את נותנת לעצמך בוסט, אוקיי? בוסט של כלילות, מרחב, שמחה, שיעזרו לך להתמודד עם, עם הבולשיט שאת מביאה לחיים שלך כרגע, בסדר? ולכן זה עניין של אימון, אוקיי? למה? שירה? הגלדניות פרוות. בנות, שומעים הכל כאן, אז פשוט תשימו את עצמכם במיוט, בסדר? עוד ועוד מצטרפים אלינו, תודה רבה. אז השלב א' של השיחה שלנו, זה לעבור תהליך של אימון עצמי, קל ופשוט, שבעצם יאפשר לכם להיות בהסכמה הזאת של המודעות של אני אלוהים, מה עוד אפשרי, אוקיי? כי אם אתם לא מוכנות להסתכל על עצמכם כ-100% אלוהים, אתם נשארות במדינת חלם. מצטערת, חלם, מחלה ומלחמה. אז זה עניין של צ'וייס כאן, ואני מצטערת שאני כזאת קשוחה איתכם היום, אבל אני היום הגעתי למסקנה שאני מנסה להסביר יותר מדי, והגיע הזמן להגיד, די, קאט בולשיט, חבר'ה, העולם השתגע, הוא צריך את כולנו עכשיו מודעים יותר, אוקיי? אז אין לנו יותר זמן לשחק עם זה. עכשיו, כשאנחנו מאמינים לזה שמחלה זה דבר אמיתי וכאבים זה דבר אמיתי, אז אנחנו משפיעים על האנושות כולה שתכאב, כמו המטפלים שבזה שלקחנו על עצמנו תפקיד של טיפול, אז אנחנו אחראים גם על הבעיות כדי שיהיה לנו במה לטפל. על אותו עיקרון, אנחנו, אם אנחנו מאמינים שמחלות, מלחמה בגוף, חלם, כל הדבר הזה הוא אמיתי, הוא סיפור אמיתי, אז זה מה שאנחנו, זאת התרומה שלנו למציאות. ועד שאנחנו לא נהיו מוכנות לשחרר את זה בבת אחת מהחיים שלנו, עדיין נראה את זה מהדהד סביבנו. אז לכן היום אני קצת יותר קשוחה איתכם, כי בעצם, איפה שאתם בחולי,
אני אגיד את זה שוב, איפה שאתם בחולי, למה אתם בעצם מתנגדות? אתם יודעות למה אתם מתנגדות? מי יכולה לנחש? לבריאות? בריאות זה, זה הפן הרחב. אבל למה? לעצמנו? גם. לריפוי? גם. לרפא? לעונג. תראו, עונג. כי כשאת חולה את סובלת, נכון? כן או לא? כשאתם חולות, אתם נהנות מזה או שאתם סובלות מזה? ברור שלא נהנים. זה לא כזה ברור, אחרת לא היית כל כך הרבה פעמים חולה. זאת אומרת, ושום דבר לא מתממש בחיים שלך אם אין שם איזשהו ערך שאת אוהבת לקבל, אוקיי? ליליאן, אין דבר כזה, אין דבר כזה. כל מה שאת מבקשת מתממש, כל מה שהתממש ביקשת, אוקיי? צריך לקחת אחריות על כל מה שמתממש בחיים שלנו. אז זאת אומרת... רונה, אפשר שאלה? כן, טובה. אני לפני חודש וחצי יצאתי לאילת לנפוש אחרי תאונה, שהכל היה רק פח, שמתי את האוטו במוסך ואמרתי, אני יוצאת לנפוש. יום אחרי שהגעתי, החלקתי על סלע חלק ושברתי את היד, אני אחרי ניתוח, פלטה, מסמרים, עכשיו באתי ממקום של ליהנות, וקרה מה שקרה. טובה, יש כמה דברים את צריכה לדעת. כשאת, מה שמתמלא עכשיו במציאות שלך, זה לא בהכרח הבקשה שביקשת ברגע זה, אוקיי? כששאלו את דרי, ואני אתן לך כאן... נקודת מבט מאוד מעניינת, בקורס האחרון של יסודות שגרי עשה, פעם בשנה הוא עושה קורס פאונדיישן גלובלי. בקורס האחרון היו 3,500 אנשים. אלפיים מהם היו בזום. אני לא יכולה ככה, בבקשה תעזרו לי. להוציא את עצמכם ממיוט רק אם יש לכם שאלה לשאול, בסדר? בקיצור, שאלו את גרי, תגיד לי, איזה בקשה ביקשת, ומתי ביקשת את הבקשה הזאת שמימשה לך 3,500 אנשים בקורס אחד? ואז הוא אמר, אני ביקשתי את זה לפני 30 שנה. אוקיי? זאת אומרת, זה שנפלת עכשיו ושברת את היד, זה לא בהכרח קשור לבחירה שלך ליהנות באילת. הבחירה שלך, דרך החשיבה שלך היא מאוד ליניארית. אני עושה א', זה נותן לי ב'. תתפקחי, תתעוררי, זה לא עובד ככה. המציאות לא עובדת בחשיבה ליניארית, המציאות עוברת בשזירה קוונטית. את שולחת מסר X, אוקיי? ואת מקבלת 200X בחזרה. ותמיד הרבה יותר ממה שאת מבקשת. זאת אומרת, זה ששברת את היד עכשיו, בזמן החופשה שלך באילת, זה לא בהכרח קשור לבחירה שלך ליהנות באילת, אוקיי? עכשיו, אני אקח איתך לעוד מקום עוד יותר רחוק, במובן הזה, כמה מהחיים שלך טובה ותהי כנה, בסדר? כמה מהחיים שלך טובה את סובלת מבעיות בגוף? מבעיות גוף? כן. תמיד התגברתי בעזרת הספורט, אבל... עזבי, בעיות בגוף כמה שנים? 10, 20, 30, 40 שנה, כמה? תראי, אפילו לא יכולה להודות, כי זה כבר הפך להיות הרגל לכאוב, אוקיי? את מסכימה איתי שזה כמה עשרות שנים? כי בסך הכל, כאילו, תמיד, כאילו, תפקדתי, עשיתי, ופתאום פה... את לא עונה לי, את לא עונה לי. את מתחמקת. כאבי גב... אני שאלתי אותך, כמה מהחיים שלך היית צריכה להתמודד עם כאבים בגוף? אמת. מעט, הרבה, אומגטון. בינוני. טוב. באמצע. אוקיי? אתם זוכרות מה למדנו על המיינד? זאת אומרת שמשהו רגיל, הוא הופך את זה להרגל ולטבע שני, ואז למיינד קל לייצר את זה, אבל את יכולה לסבול את האם-אימא של הכאב.
זאת אומרת, שמה שקורה כאן, את יצאת להנות, את שידרת למיינד שלך הנאה, כן? אבל המיינד תרגם את זה, אוקיי? אני נהנית לסבול. עכשיו, זה נשמע מטומטם, אין היגיון בטיפשות, אבל מה שקורה זה שברגע שיש ויברציה שמזכירה למיינד שלך איזושהי התרחשות בעבר, אוקיי? זה כמו שאת לוחצת על מקש, אנטר, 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 אוקיי? כמו מחשב. ואז הוא נותן לך את המציאות הזאת. זאת אומרת, אוקיי? שהקטע שלה לסבול בגוף ולא רק לך טובה, לרוב האנושות הפך להיות הרגל. אנחנו צריכים להכיר בזה, אוקיי? אנחנו מתמודדות עם זה, פותרות עם זה, עושות ספורט וכאלה, אבל זה כבר הפך להיות הרגל של המיינד שלכם. האם יש כאן, it makes sense מה שאני אומרת, או שזה נראה לכם תלוש? It makes sense. איך משתחררים מזה? רגע, נגיע לזה. זה אני, שרונה, זה גם אני. כן. כבר שבע שנים אני ככה. יפה, אז את חכמה ממש. את קוסמת נפלאה של תלת סבל. ממש. מה אם עכשיו תבחרי אחרת? עכשיו תראו, אני אהיה שרלטנית אם אני אגיד לכם שאחרי שעה כל הכאבים שלכם נעלמים. לי הספיקו רבע שעה, אבל לכם כנראה צריך יותר זמן, אז תשקיעו בזה, אוקיי? אבל כרגע אני רוצה למוטט, אוקיי? ממש למוטט את היסודות שיוצרות עבורכם סבל. מה זה ייצור לכם אחר כך? Only God knows וכמה אתם מוכנות לקבל, בסדר? אז שלב א' זה להבין שלך יש, ברגע שאת יצרת מחלה, כי זה לא איזה יד נעלמה שיצרה לך את הכאבים בגוף, זה הגוף עונה על הבקשות שלך, אוקיי? אז אם הייתה לך בקשה למחלה, בידיים שלך יש גם את ההחלמה, ואת צריכה להיות משוכנעת במיליון אחוז שבידיים שלך יש גם את ההחלמה, כי את אלוהים, אוקיי? ולאלוהים אין אישו של בעיות בריאות, תסמכו עליו, אוקיי? זאת אומרת שאם יצרת מחלה, אני רוצה שתתחילי להאמין בעצמך, שגם אם עשית משהו וזה עוד לא ישתחרר, לא להתייאש, להמשיך לשאול שאלות, להמשיך להגיד מה עוד אפשרי, לשאול למי זה שייך, לשלוח את זה בחזרה לשולח, יש טונה של כלים של אקסס, שיכולים לעזור לכם להתמודד עם הכל, אני נותנת גם הרבה מהם בחינם, ואני נותנת את זה גם בסדנאות ובקורסים שלי, בסדר? זאת אומרת שאנחנו צריכות, בשביל שהמציאות שלנו תשתנה, צריכות להתחיל לסמוך על עצמנו, אוקיי? אז את כל המקומות שאתם לא סומכות על עצמכם, שבידיים שלכם יש את המפתח של ההחלמה, כי ביד השנייה יש לכם את המפתח של המחלה, האם אתם מוכנות עכשיו להראות מביצוע מחדש? כן. מעולה. תודה. Right or wrong, good or bad, pocket code, all night, short, full symbiont. הוא ככה נשימה עמוקה. שאלה אחת. כן. זה גם מתחבר למחילה. כמה רגשי אשמה. נכון. יש לנו, שגורמים לנו למחלה. נכון. לגמרי, בתוך המילה מחלה יש החלמה, חלם, חלום ומחילה. הפואנטה היא, אוקיי? אני בעד סליחה, ואת רואה, אני עושה איתכם המון תהליכים של תודה וסליחה, אני מאוד מאוד בעד הקטע הזה. אבל הגענו לכזאת חמת של טיפשות, אוקיי? שרונה, את יכולה בבקשה לדבר יותר בקול רם? אני משתדלת, זה המקסימום שאני יכולה. אוקיי. תשימי אוזניות, אם קשה לך לשמוע אותי טובה. אילנה, אני עונה לך עכשיו. התעוררתי היום, אני יודעת שלחלקכם אני לפעמים מזויה וכאלה, אבל לפעמים אני מתעוררת בבוקר, ויש לי הרגשה שכל העולם יושב לי על הכתפיים. ואומר לי, תתעוררי, תתעוררי, תאירי אותם, תאירי אותם, יאללה, מספיק. אז אני אומרת לך, cut the bullshit של מחילה וסליחה, אוקיי? הכל קשור במילה בחירה. ובעיניי, הגיע הזמן לבחור בדי לסבל. עכשיו, בשביל להבין את מקור הסבל, צריך להבין מה אני מתנגדת לקבל עם הכאב שיצרתי. אז כל אחת עכשיו חושבת על הבעיה הרפואית שלה, אוקיי? חושבת על הקושי שיש לה כרגע, אנחנו מתעסקים עם
מחלות, אוקיי? אז אם זה לא עבורכם, אתם יכולים לשאול עבור מישהו אחר, אוקיי? אבל אני מניחה שהתקבצתם פה היום כולכם, כי יש לכם אישו עם הנושא שנקרא בריאות. נכון או לא נכון? זה יכול להיות בריאות נפשית, זה יכול להיות בריאות פיזית, אוקיי? אז כל אחת עכשיו שמה בבועה חיצונית ממולה, את כל האיחסה והכאב, וכאב הלב, והקושי והתסכול, שניסיתם מלא מלא דרכים לפתור את הבעיה הזאת, וזה לא משתנה, וזה לא נפתר. ועכשיו אני רוצה שתיקחו את הגוף הפיזי שלכם, וכמו תכניסו אותו לתוך הבועה, ותהיו שאלה. אמת? מה אני מתנגדת לקבל עם הסבל והכאב שאני יוצרת? מה אני מתנגדת לקבל עם הכאב והסבל שיצרתי? 10 שניות. איילת, מה את מתנגדת לקבל? שנייה. אוש. רגע. אני שומעת אותך, איילת. שומעת אותי? חופש יצא לי, חופש. חופש, אוקיי? עכשיו, יש לי שאלה אלייך. כשאת מייצרת את המחלה הזאת בגוף, יש לך חופש? לא, ממש לא. זה עוצר אותי. אבל זה מה שאנחנו, תראו, אנחנו כבר 9 שיחות, אתם כבר דור מתקדם. זאת אומרת שמה שאני מתנגדת לאבד, כבר במילא איבדת. לגמרי. אוקיי? אז רק להעלות את זה למודעות. שמתם לב לתהליך? טובה, מה, איזה ערך את מקבלת, או ערך או מה את מתנגדת לקבל עם הכאבים והמחלות שאת יוצרת? אני חושבת, אני לא חושבת. את תורידי את המילה חושבת. לא, לא, לא. עונג, שמחה. עונג, תודה רבה לך. הרמת אותי להנחתה בזכותך, אנחנו יכולים לעלות לשלב הבא. אני רוצה לקצר לכם את הזמן ולא לעבור אחת-אחת. בנות יקרות, לכולכם וגם לי הייתה יותר, היום הרבה פחות, יש התנגדות לעונג בגוף הזה. נקודה. למה? אל תנסו למצוא היגיון בטיפשות, אוקיי? אחת הסיבות זה שכמו שעינת אמרה, שקשה לה לקבל את זה שהיא אלוהים. מה זה קשה לך לקבל שאת אלוהים? להזזל, זה כמו שנגיד לך, אני לא עינת, אני משהו אחר, אוקיי? זאת אומרת שבשנייה שאנחנו יוצאים לאוויר העולם, במקום להיות הוקרת תודה על המתנה המופלאה של החיים שקיבלנו מאלוהים, לחיות אותם ולהחיות את החיים עבורו, כן? במקום להיות תודה, אנחנו בהתנגדות, אנחנו אומרים, אנחנו לא שווים, אנחנו לא ראויים, אלוהים הוא הגדול, אני רק ניצוץ קטן חלק ממנו, אם אתם שמות לב לניצוץ בתוך מדורה, כשניצוץ יוצא מאש, הוא מתרחק והוא נחבא. זאת אומרת, בתפיסת המציאות שהושתלה בנו, אנחנו ניצוצות שהתרחקנו מהאור, ואנחנו הולכים ונכבים. אז כניצוץ קטן, חלקי מאוד מהאלוהות, אנחנו בעצם חיים את הנפרדות ממנו. אוקיי? עכשיו, אני אקח אתכם למקום שבכלל יהיה הזוי למילה אורגזמה. אורגזמה השם. מי שעבר אצלי יסודות יודע, נכון פרדית? שהעולם כולו נוצר בתהליך אורגזמי. מה זה המפץ הגדול? בום! ופתאום יש הכל. אתם, כל אחת מאיתנו, בשביל שאנחנו נהפוך להיות תינוקות, כן? אנחנו נוצרנו בתהליך אורגזמי, לפחות של אחד מהצדדים. בשביל לפלוט, הוא היה צריך לעבור תהליך אורגזמי. אורגזמה זה העונג הכי עילאי, מסכימות איתי? ומי שלא, אני אשלח אתכם לחנות קטנה ומטריפה בנמל תל אביב, לקנות לכם אורגזמטרון, שאתם תוכלו לראות מה זה הנאה ועונג מאורגזמה. בסדר? זאת אומרת, שמהרגע שהאמנו לשתלים ולהשתלות שהשתילו בנו, כן? שאנחנו לא 100% אלוהים, שאנחנו קטנים, שיש לנו גורל שנקבע בשבילנו, ואין לנו ברירה, יש כאלה שיש להם, יש כאלה שאין להם. והרגע שאנחנו מאמינים לסיפורים האלה, אז אנחנו מצמצמים את החיים שלנו לגודל של בול, ועוברים עם המכתב, כן? לחיים האלה ולחיים הבאים. אז מי שרוצה לחיות חיים גדולים יותר, חייבת להסכים להיות עונג גדול יותר. אז אורלי, את איתי?
אני הולכת עכשיו לכתוש אותך עד אפר. את מוכנה לזה? אוי, וי, טוב. אם את לא רוצה, אני אעבור למי שאני פה, את... אני פה. היום יום שלי. אני הולכת עם הפופקורן שלי. מי שקופצת לי, אני איתה. אז היום את הפופקורן שלי. אין בעיה, בכיף. 10 שניות, מה הדבר הכי גרוע שיכול לקרות לך אם תהיי בעונג גדול יותר בחיים האלה? 10 שניות, אמת. אכזבה. אכזבה, מה הדבר הכי גרוע שיכול לקרות לך בחיים אם תהיי אכזבה גדולה יותר? אמת. אם אני אהיה אכזבה? כן. אם תהיה לך אכזבה גדולה יותר, זה לא משנה. 10 שניות. יש למילה בגידה עולה לי. בגידה. 10 שניות, אוקיי? מה הדבר הכי גרוע שיכול לקרות לך אם יבגדו בך או את תבגדי במישהו אחר? כואב. כואב. מה הדבר הכי גרוע שיכול לקרות לך בחיים אם יהיה לך כואב יותר? סבל. כולם תעשו את זה איתי ביחד, תענו על השאלה לעצמכם. עונג זה אחד המפתחות הכי קסומים להבין, לקלוט, שאם תהיו מוכנות להיות בעונג יותר, אין יותר מלחמה בגוף שלכם, אוקיי? אז מה הדבר הכי גרוע שיכול לקרות לך אם יהיה לך כאב גדול יותר? אורלי. סבל. סבל. זה מה שאמרת, סבל? כן. אמת, מה הדבר הכי גרוע שיכול לקרות לך בחיים אם יהיה לך סבל גדול יותר? עייפות. עייפות. מה הדבר הכי גרוע שיכול לקרות לך בחיים אם תהיה עייפה יותר? שימו לב, עונג מתחבר לה לבגידה, לכאב, לסבל, לעייפות. אתם מבינים? איזה עומק השקר היא חיה? וכולכם גם? כן. אני ממש מבינה את זה. יופי. מה השאלה האחרונה? אני פספסתי פה. מה הדבר הכי גרוע שיכול לקרות לך אם תהיי עייפה יותר? לבד. לבד. מה הדבר הכי גרוע שיכול לקרות לך אם תהיי לבד יותר, אמת? דמעות. דמעות. מה הדבר הכי גרוע שיכול לקרות לך אם תבכי עוד הרבה יותר? אמת. חולי. חולי. מה הדבר הכי גרוע שיכול לקרות לך אם תהיה לך חולי גדול יותר, אמת? 10 שניות. ייאוש. מה הדבר הכי גרוע שיכול לקרות לך אם תהיה מיואשת עוד הרבה יותר? שמחה דווקא. שימי לב. שמה לב? כן, כן. התהפכות, כן, כן. יופי. אז הנה זה השתנה. ראיתם? התהליך הזה אפשר לעשות אותו בכל מיני דרכים. האם את מוכנה עכשיו להיות שמחה גדולה יותר? בהחלט. ובכל מקום ובכל פעם, עכשיו תזכרי שהכאבים בגוף שלך, את יכולה לפתוח את העיניים, תזכרי שהכאבים בגוף שלך נוצרו, אוקיי? כי התנגדת לעונג, אוקיי? והסינפסה של המיין שלך, ההרגל שלו הוא לגרום לך לכאב, בסדר? תזכרי גם שכאב הוא לא באמת, זה התנגדות לכאב, אוקיי? אז כל פעם שמעכשיו, אחרי השיחה שלנו, יתעורר בך איזשהו נושא, סביב הכאבים והמחובים שלך, את עוצמת את העיניים, תעשי את זה, כולכם תעשו את זה איתי עכשיו. אתם נכנסות לאזור הזה ששם כואב לכם. ואתם אומרות, אני מוכנה להיות עונג גדול יותר. אני מוכנה להיות, קדימה, אני צריכה לשמוע אותך בקול. מוכנה להיות עונג גדול יותר. אני מוכנה להיות עונג גדול יותר. אני מוכנה להיות עונג גדול יותר. תודה. כל ה-CQ implants, כל ה-schematics, כל ה-trifle sequencing, כל ה-holographic mutation, שמחזיק את זה, יצר את זה, ומחזיק את זה במקום, מכל הדברים, מכל הזמנים, מכל הממדים, כל החוזים, שבועות, נדרים, שבועות אדם, כל התקופה הפאודלית. האם עכשיו זה הזמן? כן. תודה. To revoke, recant, recline, decline, renounce, denounce, destroy, and uncreate it all. Right and wrong, good and bad, pock and pod, all nine shorts, boys and beyond, 5-9-11, 5-9-11, 5-9-11, 5-9-11, 5-9-11, 5-9-11, 5-9-11, 5-9-11, 10-12, 10-12, 10-12, 13-14-15-16-17-18-19-20. אני מתרגשת. ועכשיו תגידי לי כמה פעמים שוב פעם, אני מוכן, תכנסי לאזור הזה, זה מאוד חשוב ליצור באזורים שהיו רגילים לסבל, ליצור שם ויברציה חדשה, אוקיי? עכשיו אני רוצה שתגידי עוד פעם כמה פעמים, אני מוכנה להיות עונג גדול יותר. אני מוכנה להיות עונג גדול. אני מוכנה להיות עונג גדול. אני מוכנה להיות עונג גדול יותר. יופי, אז עכשיו... אני מוכנה להיות עונג גדול. את קיבלת ממני את המפתח, היום בבוקר קיבלתי, תן לי אלוהים את הדרך. הוא אמר לי, את חייבת לדבר איתם, כאילו, דברי איתם על לפרק את הסבל דרך
במקום להתייחס לסבל ולפתור אותו כבעיה, אלא להפוך את זה ולהיות במקום של מוכנות להיות עונג גדול יותר. אוקיי? כי אני מקבלת תהליכים, בזכותכם אני מקבלת תהליכים פורצי דרך. עכשיו, זה לא אומר שאחרי המפגש הזה כל הבעיות שלכם ייעלמו, אוקיי? אז אם את רואה שזה באמת מקל עלייך, בואי, הקורס היא בין כל הקורסים שלי שעוסק בנושא של בריאות, הכי עוצמתי, ויש כאן כמה עדות שנעלמה להם אסתמה, איפה רונית שתשתף, אסתמה מגיל צעיר, הקלה הייתה לה גם עם הנושא של הסכרת, זאת אומרת, יש אנשים שליליאן, אוקיי, אחרי זה הנושא של הסרטן השתחרר, זאת אומרת, מבין כל הקורסים של אקסס שיכולים לעזור לך בצורה מאוד משמעותית לשחרר בעיות בריאות ועוד הרבה מעבר בחיים, זה 4 ימים של יסודות. אל תוותרי על זה, בסדר? תודה, יקרה, אני חושבת על זה כבר מזמן, תודה. רציתי לחשוב, תהיי בבחירה, ואם העניין הוא כסף, איך עושים את זה? דברי איתי, בסדר? תודה, תודה. כמובן שצריך לעשות את זה, לעשות לפני זה סדנה של אקסס בארס, בסדר? תודה שבחרת בי. בכיף. בנות, אני מראה לכם שיש כל כך הרבה כלים שיכולים לפרק את הכל בכל כך מהר, תדרשו מעצמכם לקבל את זה. מי שמתאים לה וזה מספיק להשיחות שלנו, סבבה, אני נותן את זה באהבה רבה. מי שרוצה יותר ומהר יותר, תשאלו איזה סדנה או קורס שלי ושל אנשים אחרים יכולים לעזור לכם, אוקיי? יש לנו זמן לעוד מישהי אחת לפרק לה. אני רוצה לשאול שרונה. כן, טובה. אני בסקרתית מעל הגבול, ללא כדורים. את זה אני רוצה להוריד. אז תשחררי את הציפייה שזה ישתחרר, ואז זה יש איזה סיכוי שזה ישתחרר. אוקיי. את לא שומעת על קורס מתוך ציפייה. כשאת מגיעה עם ציפיות, בתוך זה יש גם זרע של אכזבה. אוקיי? אוקיי. בסדר? ותודה שבחרת להצטרף לתוכנית, העצמה. אחד הדברים הכי עוצמתיים זה כשאת מוכנה להיות הקול, אני רואה אותך אור, עוד שנייה, כשאת מוכנה להיות הקול שלך יותר, גם כל הנושא של בעיות בריאות, זה עוזר לזה גם, אוקיי? וכמובן, דרך המפה האישית, אני אוכל להראות לך איפה הייתה הבחירה שלך לצמצם את הקול שלך דרך בעיות הבריאות שלך. נגיע גם לזה. אז תודה רבה שבחרת להצטרף לתוכנית ביום שישי, אני ממש... אבל שרון, האם כבר עברת את התהליכים? בשכל אני מבינה, אני מוססתי, אני כבר אחרי. ליליאן, שמעת מה אמרתי קודם? זה אומר שכנראה ההרגל של הסבל הוא כל כך חזק. עשרות שנים את בתוך הדבר הזה, אוקיי? גם מטפלת באחרים, גם חיה את הסבל של אחרים, את לא חייבת לסבול בגוף, אוקיי? את מצפה את שנה באקסס, או שנה וחצי באקסס, או שנתיים באקסס, ובאמת עשית המון שהכל ייעלם, ואיפה שיש ציפיות, יש אכזבות. אוקיי? אז שוב אני אומרת, מה את חושבת? אני עכשיו מתמודדת עם הנושא של שנה שעברה, כשיצרתי את שתי הקורסים שלי, המפת הדרכים ולביאו שתהילה שבך, הגוף שלי תרגם את זה כאילו אני בהיריון ויולדת יצירה חדשה, ובלי לשים לב, בלי לשנות תזונה, במשך חודשיים עליתי 25 קילו, אוקיי? יצירה מופלאה שהגוף שלי ייצר. מאז שזה קרה לפני כשנה, אני בתהליכים לשחרר את המשקל הזה. להגיד לך שזה ישתחרר? לגמרי? לא. הצלחתי לבטל 10 קילו מזה, אבל יש לי עוד 15 שלא רוצים לרדת. אז מה אני אגיד לעצמי? אני כבר 6 שנים באקסס, אני עשיתי כבר את לרקוד עם הגוף, ירדתי כבר 16 קילו בלי לשנות תזונה, עשיתי, אתם מכירים את זה? עשיתי. עשיתי זה להוכיח. סימן שאני עדיין טיפשה, ויש לי שם עדיין נקודת מבט שאני אוחזת בה, והיא אוחזת בי, ועוד לא כנראה מצאתי את השאלה שתשחרר אותי. אז אני מרימה ידיים ואני מתייאשת? לא, אני ממשיכה לשאול שאלות. אוקיי? אז זה התשובה שלי אלייך, ליליאן. אנחנו בדרך שהיא הולכת ומתרחבת. בואו נשים לב כמה כלילות הדרך הזאת כבר הביאה לנו לחיים שלנו, ונסכים בכל רגע להיות שאלה גדולה יותר, ויהיה מה שיהיה. זה הדרך היחידה שאני יכולה לתת לך כאן, ולהגיד לך שאני לא מבטרת עלייך, אוקיי? ושאני נמצאת בשבילך, ובואי, נמשיך לשאול שאלות נוספות. אני אפנה לפרטי אחר כך. בסדר. אור, רצית לשאול שאלה.
כן, עצמי אמרת שאני, שמישהו אחר יכול להשתתף. אז אני שואלת, אני עשינו תהליך עכשיו עם אורלי, שאם אתם מבינות איך אני עובדת, כל אחת ממשיכה עם השאלה שלה. האם הנושא הזה של הסבל, את מרגישה, שעשינו את התהליך הזה, יש לך איזשהו כלילות? קיבלת איזשהו כלילות, או שאת עדיין מרגישה שזה... באמת שכאב לי הראש, עכשיו עבר. הנה, גמרנו את הסיפור, אוקיי? זה כל היופי באקסס, שאתם לא צריכות לקבל יחס אישי כדי שהדבר ישתחרר, אוקיי? אז ברשותכם, את ה-10 דקות האחרונות אני רוצה להקדיש לתהליך, אוקיי? שבו אנחנו נאמן את הגוף שלנו להיות במוכנות לקבל יותר עונג, אוקיי? מקובל עליכם? אני לא אמשיך לתהליך אם מישהי מכן תגיד לי שלא הרגשתם שינוי, או שזה עדיין יש לכם התנגדות לעונג. אי אפשר לעשות את התהליך הזה אם יש לכם התנגדות לעונג. 10 שניות, תשאלו את עצמכם, אמת, האם יש לי עדיין התנגדות לעונג? האם יש לי עדיין את נקודת המבט שאומרת, יש לי התנגדות לעונג? לא, אור, כל הכבוד. זאודיה, מה קורה איתך? שמעת את השיחה שלנו או שהצטרפת בסוף? כן? מי שיש לה עדיין התנגדות להיות בעונג, אי אפשר להמשיך הלאה. אז תהיו כנות עם עצמכם. מי מכן יש לה עדיין התנגדות להיות בעונג? אין לך התנגדות. יופי. טוב. עכשיו אני כן ממיצה לכם כרגיל להקשיב לשיחות האלה עוד פעם, לעשות את התהליכים האלה שוב ושוב ושוב, כדי לעוד רובד ועוד רובד ועוד רובד של בולשיט לנקות מתוכן. אז בתוך המילה עונג, זה קטע, זה מודעות שבא לי עכשיו, אתם שמות לב שיש גם את המילה נגע, לגעת. עכשיו שימו לב כמה תהיו כנות עם עצמכם, כמה בחיים שלכם הסכמתם להיות ננגעות. 10 שניות, מעט הרבה אומגטון. כמה בחיים שלכם הסכמתם להיות ננגעות? המון. מעט. המון, המון. היא אמרה המון, אני רוצה לשמוע. אני. חיה? לא, ורדית. אני מגטון. מה? מגטון. מגטון. הסכמת להיות נמגעת ולגעת? מגטון. מה יותר, לגעת או להיות נמגעת? נמגעת. נמגעת. ורדית, את גם הסכמת להיות נמגעת? כן, גם לגעת וגם לגעת. מה היה לך? עכשיו, כל מי שאמר מעט, יופי, אנחנו תכף נעשה את זה עם תהליך, מי שאמרה שמגטון לגעת ולהיות ננגעת, מה היה לכם יותר קל? לגעת במישהו אחר או להיות ננגעות? מה היה יותר קל? אמת. קל? מה היה לך יותר קל? לגעת. חיה, מה היה לך יותר קל? 10 שניות. לגעת או מה? או להיות נינגעת? כן, מה יותר קל? לגעת נינגעת. או נינגעת? נינגעת. יש לך בעיות בריאות, חיה? אמת? לא. יופי. יש לי רק פחדים. יש לך רק, את יודעת מה צריכה להגיד? יש לי רק שקרים. יש לי שקרים. אם עברת את השיחה הראשונה שלנו ואת עדיין משתמשת במילה פחד ומאמינה שהיא אמיתית, אני לא יכולה לעזור לך. יש לי שקרים, כשיש לי תחושות בגוף, זה מקווץ. כן. טוב, זה רמת שקר שאני לא יכולה כרגע להתעסק איתה, כי זה יותר מדי עמוק, השקר שלך, ואני לא סתם אומרת לך, אז לא להעלב ממני. יש הרבה, גם אני, אז אני אומרת, לאנשים שעסקו ועוסקים בעולם של מודעות, מחזיקים המון חרטה שהם לא שמים לב שמחזיקים אותה, כי הם כאילו באצטלה של יודעים ומבינים. זה לא עובד ביחד, מודעות ופחד. זה לא עובד ביחד, אוקיי? זה או להיות מודעת או להיות בפחד. אז אם את עדיין בוחרת להאמין לסיפורים של הפחד, לא יודעת. בואי לסשנים יותר ארוכים, כי שעה לא תספיק לנו כאן. אוקיי, אז קודם כל תשימו לב כמה מעט רוב האנושות נוגעת וננגעת. ואם כבר מתי היינו יותר ננגעות ונוגעות, זה כשהילדים שלנו היו קטנים והם הסכימו שנקבצ'ץ אותם, כן? ואחרי זה שהם הגיעו לגיל ההתבגרות, הם יכולנו לשכוח גם מהדבר הזה.
עכשיו, ברגע שאנחנו לא מוכנות להיות לגעת ולהיות לגעת, כאילו לנגוע בעצמנו, אוקיי? להיות במקום הזה של מגע, באותו רגע, באותו רגע אנחנו גם בנפרדות מהאלוהות. מה אם אני אגיד לכם שהמתנה העיקרית שהבורא מקבל מאיתנו בזכות זה שבחרנו במתנת החיים, זאת מתנת המגע. כן? כי כרוח, כן? כמשהו שאין לו נגיעה בחומר, אין את היכולות האלה של החישה שיש בגוף האדם. זה המתנה שלנו. אבל אתם מבינים את עומק ההתנגדות שלנו ליהנות מהחיים האלה? אוקיי? רק להעלם למודעות את עולם השקר שמנהל אותנו. בסדר? אז את כל המקומות שעד היום, כל מה שהגדרתם לגעת ולהיות ננגעת, הגביל את יכולת המגע שלכם בעולם הזה, אוקיי? האם אתם מוכנות עכשיו, המגע וכמובן העונג בעולם הזה, האם אתם מוכנות עכשיו להרוס ביצון החדש? כן. כן. Right, wrong, good, bad, poke and pod, online, shorts, boys, beam. עכשיו אני לא אגיד לכם, תעברו על החוק ותתחילו לחבק חיבוקים אנשים אקראי, בסדר? אבל את בני ביתכם, אחד הדברים שעשו לי שינוי בזוגיות שלי, אוקיי? ולמי שאין מישהו בבית, אז יש שכנה טובה, אנשים קרובים שאתם כן יכולים לסמוך עליהם, אבל המרשם שאני הולכת לתת לכם עכשיו, זה 4 פעמים ביום, 4 פעמים ביום, 30 שניות של חיבוק. מי מוכנה לקחת את האתגר הזה? עכשיו, כשאני אומרת חיבוק, אני לא יכולה להדגים לכם... עם הילדים. אני לא יכולה להדגים לכם את זה כאן, כן? אבל רוב האנשים נושאים חיבוק, אתם מכירים את זה מעולם התטא הילינג, נותנים חיבוק וכאילו הולכים ימינה. ואז הלב שנמצא מצד שמאל בעצם מתרחק אחד מהשני. תעשו מאמץ והשתדלות, לעשות חיבוק של לב אל לב, מרכז אל מרכז או שמאל לשמאל. 30 שניות, אוקיי? ומה שאנחנו הולכות עכשיו לעשות זה חיבוק וירטואלי, אוקיי? ולהראות לכם שאנרגיה של חיבוק בעצם לא תלויה בזה שיש אנשים על ידינו, אבל אם יש אנשים על ידינו באמצעות אנרגיית החיבוק, אנחנו יכולים לעזור גם להם להתרפא וגם לנו. אז אני אבקש מכולם לעצום את העיניים. ולדמיין אנרגיה עוצמתית מגיעה מאחורי הגב שלכם. מאחורי הגב שלכם. ומאחורי הגב שלכם עוד ועוד ועוד ועוד. והאנרגיה העוצמתית הזאת ממלאת לכם את הלב לאינסוף. ועכשיו אתם מדמיינות מישהו שאתם ממש ממש אוהבות. ומהלב שלכם שהתרחב לאינסוף, אתם מזרימות ללב שלו אנרגיה. ללב שלו והלאה. עכשיו, האנרגיה שמגיעה מאחוריכם לא מפסיקה לזרום עוד ועוד אל הלב שלכם. ומהלב שלכם למישהו שאתם אוהבות והלאה. עוד ועוד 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 ועוד. האם אתם מרגישות שכשאתם מעבירות אנרגיה למישהו אחר, אתם מתרוקנות? לא, נכון? בדיוק כמו בחיבוק, כשאנחנו באות לחזק, אנחנו מתחזקות. אז בואו תאפשרו לאנרגיה להגיע מאחורייך, מאחוריכם, אל הלב שלכם, והלאה. עוד ועוד ועוד ועוד, ואל הבן אדם שאתם אוהבות, לשלוח לו עוד ועוד ועוד אנרגיה של אינסוף. עכשיו אני רוצה שתראו איך הניצוץ של הלב שלכם והניצוץ של הלב שלו מתרחבים לאינסוף. ממש בו זמנית לכל הכיוונים, לאינסוף, עוד ועוד ועוד ועוד, ולנשום. ולהרגיש את המרחב הזה של העונג האינסופי, שהוא לא תלוי בכלום, לא תלוי בדבר. ואת העונג הזה עכשיו אנחנו מחזירים, אתם מחזירות למזרימות, לגוף של הבן אדם שאתם אוהבות ולגוף שלכם, כמו מפל של אור ששוטף אתכם. ובכל מקום שהמילה עונג נתקעת בגוף שלכם, תרחיבו. נתקעת,
תרחיבו לאינסוף. נתקעת, תרחיבו לאינסוף. ולנשום. עכשיו, כולכם כבר התחבקתם בעבר. האם החוויה עכשיו בגוף דומה לחוויה של חיבוק? באמת? כן או לא? כל תשובה טובה? זה לא אותו דבר. מה? זה לא אותו דבר. אני יכולה להגיד שקראתי לבעלי וחיבקתי אותו כי רציתי להרגיש. בהתחלה היו לי זרמים וכמו דקירות, וכשהמשכנו ונשמתי, זה שחרר. מעולה. אז לך יש את בעלך לעשות את זה איתו. לאלה שאין, תאמינו לי, שזה מרחב של חיבוק אחר מעבר לכל הגדרה. אילנה, איך זה אצלך בגוף? יותר. נכון יותר? בעיני יותר, אבל כל אחד בנקודת המבט המעניינת שלו. אז שימו לב מה עשינו, זה תהליך מטורף שאני מלמדת בקורס ההסתרדות, אוקיי? שבעצם מזכיר לנו שאנחנו אף פעם לא באמת לבד, אם נסכים לקבל את התמיכה של היקום כולו של הבורא, ודרכנו, לא להשאיר את זה רק עבורנו, להסכים להיות תרומה עם זה לאחר, ואז לא רק שהוא מתמלא, גם את מתמלאת יותר, כי ברגע שאת מוכנה להיות תרומה, התמורה מגיעה מעליה. אוקיי? אני מקווה שהייתי תרומה לכן היום, ושבמשהו יכולנו להשפיע על הסבל הבלתי נתפס שהמיינד שלנו מייצר, כי הוא רגיל ליצור את זה שוב ושוב, וככל שתהיו מוכנות לבחור בעונג גדול יותר, ככה כל האוטומטים ייעלמו. וחיה יקרה, אני באמת מזמינה אותך, כי את באמת, לפי כל התשובות שלך, אני רואה שרמת המודעות שלך מאוד מאוד גבוהה, ושיחקת עם עצמך, ועשית הרבה תהליכים במהלך החיים, ובן אדם שמח ומאושר באופן כללי. אם את רואה שנושא אחד עדיין, כמו לופ, חוזר על עצמו, סימן שזה לא מהגלגול הזה. סימן שזה הגיע מממדים אחרים, ולי יש טכניקה שנקראת המפה האישית שלך, זה נקרא Destiny and Choice, מה זה גורל, מה עם הכל זאת בחירה, שאני מצאתי שזה עזר להרבה אנשים להוציא את אותם מהלופ של האוטומט שהוא מעבר למודעות שלהם. אז אם את רוצה, את מוזמנת באהבה גם לשיחה אישית של 3 שעות, או להצטרף אלינו לתוכנית ביום שישי, זה, את לא מבינה איזה קסמים זה יוצר, וכן, יש אנשים שיש להם עדיין התמודדות בנושא מסוים, אבל אל תתייאשו, תמשיכו לשאול שאלות, גם אני לא מפסיקה לשאול שאלות, וכל פעם מודעות חדשה מתעוררת ודברים חדשים נפתחים. אז תודה רבה לכם, לא להתייאש על עצמכם. תודה רבה. תמשיכו להיות שאלה, תסכימו להיות עונג גדול יותר. ואני אומרת את זה כאן, למרות שאתם שמעתם, אז אני מתנצלת, אבל זה לכל אלה שישמעו את זה היום בלילה ומחר. בואו, תצטרפו לקבל עונג גדול יותר מחר ולפגוש את האלה שבך ביום שישי, חצי שנה איתי. של תוכנית העצמה לפרק את כל האוטומטים האלה בכלילות. ומי שרוצה, יש גם את קורס היסודות. זה כל יום שישי? בסוף החודש. כל יום שישי? תוכנית העצמה זה רק פעם בחודש, יום שישי אחד בחודש, חצי שנה ותמיכה כל החודש. אוקיי? בקבוצת וואטסאפ סגורה. אז תודה רבה לכם שאתם מגיעות כל ערב, זה לא מובן מאליו, אנחנו 24 כאן, כאילו זה באמת מקסים. ומכל הלב שלי, אני מודה לכם שאתם מאפשרות לי לקבל מודעות חדשה בשבילכן ובשבילי ולעולם כולו. אז אתם מפתח, מפתח של קסם עבורי. אז תודה רבה לכם שאתם בוחרות להצטרף אליי כל ערב. אני לא יודעת על מה אני אדבר איתכם מחר, אבל 7:30 מחר בערב כאן. אז להתראות. חיבוק גדול. חיבוק גדול. תודה רבה. חיבוק גדול. תודה. ביי. ביי.